אחי, זה הדבר הכי גנגסטר בעולם, אתם באמצע רב, פתאום פאקינג שמגעת ואתם בואו! סרט אימה אשדוד? מה? יאללה, יש לנו מצלמה. נא להתנהג בהתאם. אתה הולך ברחוב ואתה כזה מפספס במדרכה, מחליק טיפה ואתה שומע מאחורי קרטון. חשופה כזה מאחורי עץ. רוח, אמרתי לך לא להפריע לי, בין 50 מפגרת. זה לא סתם מקל סלפי, יש לו מאזן כזה. הולי שיט. ראיתי מועדון תל אביב בחדרה, וראיתי מכולת חדרה בחיפה. קודם כל חדרה על המפה, זה מה שאתה אומר. זה חד משמעית. שזה לא יהיה טה. תזכירי לי מה הבעיה שלנו עם זה. מה שאני הולך לעשות זה אני הולך להגיד לו, תישאר צעיר לנצח רבדדה. רק לי אדוני, אתה חוסם. יואו, זה בעיה. אתה שומע אותי כרגע? that's my shit. All the girls don't feel like this, cause they ain't no holler back girl. Ain't no holler back girl. Boom, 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 boom.